אני רציתי לספר לכם משהו על הדיכאון או המלנכוליה כי במקרה באותו יום מישהו אחר בטוויטר שיתף איזה מאמר מעניין על על פיצ'ינו בעיקר אבל עוד כל מיני צדיקים איפה המאמר? טוב אז ככה אני אספר לך ככה יש זה קשור להרבה דברים, זה גם קשור קצת למה שאנחנו למדנו בספר של הרב ירידה על העניין של תפעים שונים שארבעת כן, שאחראים לכל מיני רגשות ודברים כאלה הם, אבל באמת יש לדבר הזה היסטוריה ופילוסופיה מאוד מעניינת שאני רק רצי, רק התחלתי לראות הם, באופן עקרוני יש, יש פה שתי, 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 שתי שאלות כאילו אחד זה העניין שאני התחלתי איתו ובזה התחלתי בקבוצה על העניין של הרוחות והשידים כן כי יש לנו וזה באמת בתנ״ך בפשט המקרא זה נמצא שאם שאול המלך מרגיש דיכאון או אולי דיכאון משהו יותר מעניין מזה אז זה נקרא שרוח רעה תורדת אותו כן ואז הוא צריך את דוד שינגן לו וזה לא עוזר, לפעמים הוא תוקף כמה אותו וכולי. אז זה, וזה גם לשון המשנה, וכשמדברים על מישהו שתקף אותו רוח רע, דרך אגב, אני חושב, זה אמרתי לך גם בהקשר הלכתי, אנחנו מחפשים היום כאילו יתרים למי שיש לו, הוא קצת, מה שקוראים, מחלה נפשית, כן, פטור ממצוות או פטור מאחריות, ובפשט המשנה, אם קוראים את... מה? כן. כן, ולא רק זה, אלא גם פשט מי שאחזור, זה... יש רף מאוד קטן להחלטה על מישהו שהוא לא קשיר לתת גט. כי הרוח הזה מדובר על משהו רגעי כזה, כן? אחרי זה עבר הזמן, ואומרים שהגט כן קשה וכולי, כלומר הוא יכול לתת גט. אז היום אנחנו... כן. אבל מה הכוונה לא לענות לעניין? שגם, אין, <אנ> כן, אבל זה, זה יכול להיות, זה יכול להיות שאם אתה שואל אותו על, על שאלות אמ�, כמו האם נראה לך שהעולם הוא חשוך והכל רע, והוא אומר כן, אז זה לא התשובה הנכונה. <laughs> זה לא, אני חושב שההלכה מאוד מחמירה היום בעניין הזה, הרבה יותר מפשט ההלכה, מפשט המשנה והגמלות. וגם ממי מי, שהוציאו רוח רעה כן נכון יכול להיות שיש גדרות שונות אני לא יודע יש מישהו שהוציאו רוח רעה כן הוא היה, הוא היה כזה משוגע ומטושטש ויצא מחוץ לתחום כן? זה שלושת הדוגמאות שאני מכיר מהמשנה אני לא יודע, יכול להיות ש... זה אתה צודק, יכול להיות שלגבי להחליט על מישהו שלא יכול לתת גט, צריך איזושהי מדרגה יותר גדולה, אני לא יודע, זה... זה לא נראה לי דברים כאלה ברורים כמו שעושים אותם. הרמב״ם ב... במקום אחר לגבי שיכור, כותב, אה... וצריך לבדוק היטב משהו, כי הוא מביא את, הגד... את הגמרא בעירובין, שיש שלושה מדרגות של שכרות, ואז הוא אומר, אבל אם אתם אה... מתירים מה שיש או משהו על סמך זה, אז תבדקו טוב, הוא מוסיף איזושהי מילה, מתיישבים בזה היטב או משהו כזה. בכל מקרה זה לא עניין, מעניין אותי הכי הרבה ההלכה, אני רק אומר שיש, זה לא, אני חושב שזה דבר מאוד, יכול להיות שיש ממש שמישהו מספיק, מי מרגיש רע או משהו כזה שהוא פטור ממצוות וכולי, יכול להיות שכולם, כי היום אתה אומר שכולם נוטלים כדורים אז ממה נפשכם פטורים, <laughs> קיצר <laughs> אבל, מה? <laughs> שהם נורמליים. כן אתה אומר משהו אחר שזה תגובה רציונלית למצב זה לא איזושהי בעיה בנפש שלך אבל אז, אז בוא ניכנס לזה כן יכול להיות שיש אני, אני חושב שזה יותר מסובך מזה וכבר בדורות המאוד קדומים זה יותר מסובך מזה כי אני הגעתי לנקודה הזאת של ממה תולים את זה כן, ממה תולים מצבים נפשיים כן, אני אעזוב את הסוגיה שלך של ה, מה זה נורמלי ומה זה מחלה זה באמת uh, המשגה מאוד מוזרה אני חושב גם בעולם העתיק יש את ההמשגה הזאת של כן, יש אפילו את ההמשגה של בריאות הנפש כן, ש... שהכוונה היא בעצם לבריאות של המוסר, כן, כמו בשמונה פרקים של גלן, uh, שהוא מגביל את זה לאיזון בין ארבעת הזה אבל אני לא יודע אם זה, אם, זה, אם זה אותו דבר שאנחנו מדברים היום, על איזשהו מצב של מחלה ויש איזשהו מצב נורמלי, לא ברור מאיפה קיבלו את כל הרעיונות האלה. Um, מה שמעניין אותי זה שאלה אחרת, שזה כאילו למה מייחסים את זה, כן, האם uh, אנחנו מייחסים את זה למשהו מבחוץ, כן, שזה מה שמעניין אותי בכיוון הזה זה לא כי אני כל כך אוהב שדים ורוחות אלא כי זה נותן זה, זה להגיד שזה לא בראש כן כי בראש שלך הוא אנחנו יש לנו שפה מאוד מוזרה שאם אתה אומר משהו שזה בראש שלך זה סימן שזה, שזה, לא, שזה, לא, שזה לא אמיתי כן אבל אם זה בראש שלך אז הרי אותו שאלה מדעית צריכה, צריכים לשאול עליו שזה מאיפה זה מגיע ואם יש ישים מופשטים שהם רק בראש שלך אז אתה עוד יותר אפלטוניסט כן אי אפשר להיות גם פלטוניסט וגם להגיד שזה לא קיים, זה סתירה. ואז צריך לחפש את הסיבה לכך, מה גורם לזה. ואז אנחנו אומרים את התשובה הפשוטה והרציונלית, שחייב להיות איזה סיבה. אם הסיבה היא לא בתוך הראש שלך, כי הראש שלך הוא לא השתנה שום דבר, אז אתה מוצא איזושהי סיבה חיצונית, שאיזשהו שד נכנס, או איזה רוח רעה, או איזה רוח של נבות הישראלי, אני יודע, משהו נכנס לראש שלך ומטריד אותך. ו ועכשיו ב כבר, ב כבר ב ב אצל היוונים יש לנו שתי, כבר בגמרא, כן? גם אצל שמואל בגיטר אנחנו רואים את שתי הסיבות האלה, כן? הוא נותן גם, גם, גם סיבה אה, טבעית, כן? אתה אכלת, את שתית יין לא טוב או משהו כזה, והתרופה שלך זה לאכול בשר ויין טוב, וגם הגמרא לפחות אומרת שיש גם תרופה סגולית לתת כמיה, בשביל הכמיה צריך לדעת את שם השד או הרוח, וכתוב שד, רשי ומשד, וכתוב רוח הם... אז אני חושב שהסתירה הזאת היא, היא צריכה עיון, היא צריכה עיון איך מיישבים את זה, כמובן שאם אתה נהיה פלטניסט מתקדם אז אתה חושב שהם אותו דבר, או שאיכשהו הרוחות האלה הם אחראים על, ה... על התוואים האלה וזה לא באמת סתירה, זה הכיוון שהיישובים של האחראים הם הולכים אליהם, אבל מקודם יש את השאלה של הערך של כאילו המיקום של הדברים האלה, אז עכשיו זה קשור, אני, אני אגיד, אני אני אספר לכם כמה מקורות ונראה אם אפשר לעשות מזה משהו. קודם כל זה מתחיל מהשאלה של חוסר דעת בעצמו, כן? כי להיות נשלט על ידי מצב רוח ובמיוחד המצבים האלה, כן? אפשר להגיד שהמשותף ביניהם זה שהם לא רציונליים, כן? מה שאנחנו קוראים רציונליים וגם מה שאפלטון קורא רציונלי. כאילו להיות רציונליה כיוונה להיות בשליטה, בשליטה על... שהשולט, שהשכל שולט על הרגש. כי אנחנו גם למדנו בבית אלוהים משם ה... גם הפילוסופים הפלטוניסטים שהשד רע והגדרה של טוב ורע פה זה כמעט זה, כן? השד הטוב הרוח הטובה זה רוח שהשכל שולט עליו ורוח רעה זה רוח שה... שהוא, שהוא שולט על השכל, כן? עכשיו אפשר להגיד החומר ואותו מילה אפשר להבין שהחומר הוא לא שכלי, כן? הוא לא רציונלי, לא נשלט. עכשיו על השאלה הזאת בצורה מאוד מעניינת דן סוקרטס בדיאלוג הפידרוס שהוא דיאלוג מאוד מוזר וגם מאוד מסיודי לכל מיני צדיקים שלנו ושם הוא, הוא דן, סוקרטוס עם פדרוס דנים על אהבה, כמובן על אהבה של גבר וילד קטן או בחור והשאלה שלהם הייתה, כאילו זה, זה הכל תוך משחק של רטוריקה מי, מי, מי דרשן הכי טוב וסוקרטוס אומר שהוא יכול להגיד דרשות יותר טוב מכולם רק שזה מוכיח שדרש, שרטוריקה היא לא אמת וכולי, אבל בכל מקרה הנושא שהם דנים בו זה הנושא של אהבה והחבר שלו פדרוס, מושא לו דרשה של איזה אה, רטוריקן יווני, שכחתי את השם שלו, שהוא כאילו נתן בפי, בפי גבר שנרצה לפתות אה, ילד, בחור, הוא נותן לו דרשה מאוד מעניינת שהתורף של הדרשה שלו זה שצריך להעדיף מישהו לא מאוהב על מי שמאוהב, כן? הגבר הזה ש, שמציגים אותו פה הוא לא מאוהב בבחור אבל הוא טוען שאהבה זה דבר רע והסיבה היא פשוטה כי המאוהב הוא מג'נון, כן? הוא משוגע, זה הוא כותב את זה בכמה אופנים שונים ותכלס של התוצאה של כל הטיעונים השונים זה שמי שמאוהב הוא משוגע ולכן הוא באמת מתנהג באופן משוגע ולכן האהבה שלו לא נאמנת כי ברגע שהאהבה שלו חולפת אז הוא ישנא אותך וכולי אז בקיצור הכי טוב זה לקחת מי מאהף שלא מאוהב בך אלא שהוא החליט באיזושהי צורה רציונלית להיות, כן? בעצם זה טיעון בשביל מוסד השידוכים ככה אני חושב. אתה רוצה לראות את ה... כן. אתה רוצה לראות היום גישה כזאת, תראה את מה שכתב מיכאל פעם היום. שהוא ככה חושב, אני בטוח שהוא ככה חושב, הוא באמת בעד הרציונליות בדיוק באופן הזה. מעניין, כן. לא אני חושב שגם החרדים מוכשים ככה, האהבה היא משוגעת והיא היא לא, אי אפשר לסמוך עליה, הפוך היא גם גורמת לכל מיני צרות, ואז הוא ממש מתאר איך, איך המאוהב הוא משוגע, והוא הוא רודף אחרי מישהו זה, והוא מטריד אותו, והוא לא, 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 באת, לא באמת רוצה את הטוב שלו, הוא נותן כל הטיעונים החרדיים, כן, הוא, הוא כמו מישהו אוכל דג, שהוא לא, לא אוהב את הדג אלא רוצה את ההנאה שלו, ובקיצור הוא לא רציונלי, ולכן אתה צריך להעדיף אותי שאני בכלל לא מאוהב בך יכול להיות שזה שקר כי אולי הוא משחק אבל אני בכלל לא מאוהב בך ואני סתם החלטתי לקחת אותך ואני אחנך אותך ואני לא אטריד אותך ואני לא אהיה קנאי אם מישהו אחר ידבר איתך כי אדרבא אם אתה שמח אז אני גם שמח וכולי זה הדרשה ששכחתי מהרטוריקה המפורסם הזה איך? מה שאלת? ליסיוס. בכל מקרה זו הדרשה של ליסיוס. כן כן אני מגיע לאהבת השם עוד שנייה שנייה זה, זה הטענה עכשיו סוקרטיס אה, חוזר לטענה הזאת ואומר הוא אפילו הטענה הזאת הוא לא יודע להגיד טוב אני אגיד את זה הרבה יותר טוב וכולי ואז סוקרטיס אומר סליחה אני צריך לעשות תשובה והוא אומר אני קיבלתי סימן מה אתם זוכרים מה השד של הדיימון של סוקרטיס שאומר לו כשהוא עושה טעות הוא אומר לי עכשיו הדיימון שלי עוש, אומר שאני עושה שתיתי טעות ואני לא אחזור בתשובה מהר אז האלים יהיו מאוד כועסים עליי למה? כי אני דיברתי נגד האלים למה? כי האהבה היא, הוא אל, כן? אפרודיטי, אהבה הוא בן אפרודיטי. ולדבר נגד האהבה, אז לדבר נגד האלים. אז עכשיו אני צריך לחזור בתשובה ולהגיד שכל דברים שאמרתי שטויות הם, ואני עכשיו אגיד את הדרשה ההפוכה. ואז הוא אומר, וזה עיקר ההתחלה של ה... הוא מצטט איזשהו סיפור של זה, איזה משורר שעשה חטא כזה והוא חזר בתשובה וכולי. בקיצור, וזה ההתחלה של הדרשה, הדרשה הסותרת שלו, שהוא בעד, בעד אהבה או משוגעת, כן? ואומר ככה, פחות או יותר הוא אומר ככה תלכו לנביאים ותגידו לנו אם יותר טוב מה שהם אומרים מדעתם או מה שהם אומרים לא מדעתם אלא מדעת האלים הם משוגעים הוא מביא רשימה ארוכה של אנשים שעושים עבודה הרבה יותר טובה מתי שהם משוגעים מאשר מתי שהם רציונליים הוא אומר תלכו למשוררים לפ... אני מבטיח לך ש אף אחד נורמלי לא יכול לכתוב שיר מספיק טוב כמו המשורר המשוגע הזה <אז> והוא <אז> הוא נותן, הוא עושה ממש, הוא עושה חלוקה של סוגי שיגעון, הוא <אז> אומר יש סוג שיגעון אחד של נביאים והוא עושה רשימה שלמה של סוגי נביאים והוא, <אז> ויש לו אפילו הוכחה מהשפה שביוונית מנטיק או משהו כזה זה, זה נביא ומניק זה משוגע שזה כמעט אותו מילה, הוא אומר הטוף הזה הוסיפו אנשים שלא הבינו שזה אותו דבר הם חשבו שהם עושים הבדל עם המנטיק ומניק ובעצם זה אותו דבר, כן מניה זה, זה, זה המילה שלנו שנובע מאותו מילה, זאת אומרת זה בעצם אותו דבר מניה זה נביא ומניה זה, זה משוגע וזה הוא אומר מניה השיגעון שהאלים נותנים הוא עובד יותר טוב מכל שכל שבני אדם יכולים לתת ואז הוא מביא שזה גם המוזות, המוזות הם גם וזה, וזה אז בקיצור וממילא האהבה היא גם אל, אז ממילא האהבה הוא גם בכלל אחד הסוגים של שיגעון, שדווקא יותר הכי טוב, ואז בשביל להסביר את זה הוא נכנס לתיאוריה שלמה של כמה דפים של להסביר מה זה בעצם אהבה, וההסבר שלו זה פחות או יותר ההסבר שלה, אבל שם טוב סתם, אז ההסבר שלו זה שכמו שארי יוצא, שזה מוביל לאהבת השם, כי, כי הנשמה, כל האה? כן כן אבל זה, הוא לא כותב את זה בצורה כל כך פילוסופית, הוא כותב את זה בצורה אמיתית, הוא מספר את הסיפור שלו על הנשמות, על הנפש, שהוא בעצם אה, אה, סוס, שני סוסים שאחד יולד לשמיים ואחד יולד לארץ והבעל וה, הגלה של הסוסים הוא הנפש השכלית בעצם שצריך לבחור בין החומר לצורה וכל הזמן הסוס הלבן הטוב הזה הוא מושך אותך לשמיים וכל סיפור שלם עם הכנפיים של אדם שנופלים של הנשמה שנופלים כשהיא כשה, יורדת לארץ וכולי וצריך לבנות את הכנפיים מחדש ובקיצור השיגעון של זה של אהבה זה בעצם כנפיים שרוצים להעלות את הנשמה בגלל שהיא נזכרת כן אתה כתבת אמרת את הטיעון בצורה פילוסופית הוא אומר את הטיעון בגלל הוא אומר בעולם הזה אין שום רושם של העולם הנצחי אלא היופי יופי, ולכן כשהנשמה רואה יופי, היא נזכרת שהיא באמת שייכת לעליונים, ואז היא משתגעת בגלל שהיא לא, לא יודעת מה לעשות עם זה, ואם מישהו יודע באמת מה לעשות עם זה, אז בעצם במקום לפטות את, את הילד, הוא, הוא יפה לסוף. <laughs> זה, זה, זה תוכן הדרשה. כי אתה תמיד, כן, אתה תעלה את האהבה הנפעולה, כן? או בעצם משהו כזה. זה שפה של החסידים, אבל אתה תשים לב שהנשמה שלך נזכרה מהאהבה, ואז אתה אמור ל... לתת את זה בחזרה לאלים וזה הסיבה שאלים נותנים את השיגעון הזה שנקרא אהבה אז, אז מה אנחנו לומדים פה ואז גם בסוף הוא כותב שבסוף הדיאלוג הוא מדבר על זה שכל הבלבול הזה בין סוגי שיגעון נובע כל הבלבול הזה של טנת המחי אברהם כן? שאומר ש, שצריך להיות רציונלי ואף פעם לא לעשות אהבה ואז יוצא להם חיים כלל יבשים של ליטויקס שאף פעם לא קורה שום דבר מעניין זה בגלל שהם לא יודעים להבחין בין אותה מילה שיש לה משמעויות שונות, כן? שאנחנו אומרים שיגעון אבל באמת יש שיגעון טוב ויש שיגעון רע שיגעון טוב זה כאשר האלים כמו הדיוניסט כמו כאשר אתה מתנבא או כמו שאתה משורר כמו שאתה מאוהב שזה האלים בעצם מרימים אותך למדרגה שלהם ושיגעון רע זה כשאתה פשוט משוגע, כן? אז צריך להבחין זה אותו מילה אבל זה בעצם דבר שונה לגמרי ולא נותן סימן לדעת מתי אתה משוגע ומתי אתה משוגע הנביא אבל הוא כן, כן טוען שזה בעצם דברים מאוד שונים שלא קשורים בכלל אחד לשני. אז אז זה מקור מאוד יפה לעניין של ה... שני דברים גם לעניין של האי רציונליות כאלה רבי נחמן בטח היה אוהב את הדיאלוג הזה וגם או לא בטוח כי הוא צריך להבחין בין שיגעון אמיתי אבל לא יודע איך מבחינים אבל גם לזה ש יש מצבי רוח או מצבי נפש שהם באמת ה... כמו שהם מייחסים את זה על המוזות, כן? כשאתה, כשאתה משורר ואתה עומד שירים אז זה לא אתה, הפוך, אתה לא מסוגל, אתה, אתה במובן, לפחות אתה במובן של מישהו נשלט כזה, <אח> לא יכול לכתוב שירים כאלה יפים ולהגיד דברים עם השראה וכולי, צריך להיות משוגע. כן? עכשיו זה עדיין לא, לא קשור למיננקוליה דווקא, זה מה שמעניין, כן הם כן מצאו איזשהו פסוק פה שכן כתוב ממש שזה גורם למלנכוליה אבל בעצם יותר נשמע שהוא מדבר על על שמחה או אקסטאזה מסוימת כן? אבל אם אנחנו מגיעים לאריסטו אז אריסטו כתב, כתב ספר, יש ספר של אריסטו שנקרא פרובלמות או בעיות, לא יודע איך מתרגמים את זה שהוא ספר מוזר, יש כאלה שאומרים שהוא לא כתב את זה, אבל אם לא הוא לא כתב, אז תלמיד שלא כתב את זה, זה לפי הדרך שלו, איכשהו מקביל למה שלמדו בבית ספר שלו. ובספר שלושים, הוא זה ספר של בעיות, כן? רשימה ארוכה של זה, כמה מאות שאלות, כאילו חידות, מסוג החידות שהיו שואלים חכמי אתון עליהן, <laughs> אולי באמת מפה הם לקחו את זה. כל מיני חידות חידות מוזרות על העולם ועל האנשים וכו', ולפעמים יש לו תשובה, לפעמים אין לו תשובה. בקיצור, החידה הראשונה פה בספר שלושים זה למה כל בני האדם, כולם, כך הוא כתב, כל בני האדם שהם מצוינים בכל דבר, בפילוסופיה, בפוליטיקה, בשירה, באמיניות, בדברים שונים, הם מלנכוליים. הוא אומר, חלקם ממש משוגעים, כמו שאנחנו קוראים בהומרוס, כל מיני גיבורים שממש משוגעים, חלקם פחות משוגעים, והוא נותן רשימה, אמפדיקלוס, אפלטון, סוקרטיס, הוא אומר, כולם היו מלנקודים. אף אחד מהם לא היה נורמלי, ככה אריסטו מעיד, מאוד מעניין. והוא שואל מה הפשט בזה, כן? ובשביל להסביר את זה הוא נותן תיאוריה ארוכה, שאני לא לגמרי הבנתי, אבל התיאוריה שלו קשורה למשהו פיזי, הוא אומר, אנחנו, הדימוי שלו הולך ככה, ואני גם חושב שזה גם מאוד מקביל לדברי שמואל במסכת גיטין, הוא אומר שתסתכלו מי ששותה יין, אנשים ששותים יין, היין הוא גם נראה דבר אחד שעוש, שעושה את כל התוצאות ההפוכות האלה, כן הקושייה שהוא מתמודד איתו פה זה קצת, לפעמים מישהו מלנכולי וזה מה שמוביל אותי לשאלה שאני אמרתי. לפעמים מישהו מלנכולי ולא עושה כלום, כן? הוא כזה שקט וסוגר את עצמו בחדר ומכבה את הנר בפני הרוח רעה וכולי. ולפעמים הוא הפוך, לפעמים הוא עושה כל מיני, כן? הוא מניה כזה. לפעמים הוא עושה כל מיני דברים, מדבר יותר מדי, הוא מאוהב יותר מדי וכולי. וזה בעצם הקושייה, כן? כי בעצם זה אמור להביא אותנו להבחנה בין דיכאון טוב לדיכאון רע, כן? או בין אפלטון שהוא בדיכאון והוא נהיה פילוסוף לבין אפילו הגיבור אייג'קס למשל אנשים במיתוסים של הומרוס, שבסוף זה מוביל אותם להתאבד וכולי הוא, ממש, הוא מדבר על התאבדויות על כל הדברים שאנחנו מדברים עליו מדבר. והוא אומר אני יש לי דימוי מאוד מעניין שיש עוד חומר שמתנהג באופן כזה וזה יין כן? כמו שכתוב בגמרא זכה משממו לא זכה משממו כן? אז הוא אומר היין לפעמים אתה שותה יין ואתה נהיה כלום אתה, אתה כזה עד לא אתה... שגרות שלא לא עושה כלום, לפעמים הפוך אתה, אתה מדבר יותר יפה ואתה אוהב יותר, יותר וכולי והוא מקשר את כל זה לאיזושהי תיאוריה על חום של המראה השחורה שהמראה השחורה אם הוא מדי חם אז הוא, אז הוא עושה את הדברים הטובים ואם הוא מדי קר איכשהו גם יכול להיות מדי חם וגם מדי קר לא יש לו תיאוריה פיזית איך זה יכול לעבוד שאני לא כל כך השגתי כרגע בקיצור ולכן הוא אומר למשל אה, יש לו פה, פה תיאוריה גם על האוויר וגם על הקושי שיין יש לו הרבה אוויר זה זה מוסיף חיות כאילו וכולי ולכן בקיצור הוא אומר אתם יכולים לקרוא את כל הזה ולהזביר לי את כל התיאוריה בדיוק הוא אומר לכן יש לו כל מיני חידות מעניינות שהוא שואל למה אנשים מסוימים ילדים הוא אומר לפעמים הוא אומר ממש משהו כזה לפעמים שהוא שותה יין והוא אומר במיוחד זה קורה ל, לילדים מאוד צעירים או לאנשים מאוד זקנים שהם משתכרים ואז הוא יוצא ומתאבד וכל החברים שלו אומרים מה לא הכרנו לפני כן שהוא היה בכלל בדיכאון ממש מספר סיפור זה אני לא יודע אם הפסיכולוגים היום יודעים יותר טוב אבל העובדות הן מתוארות בדיוק כמו שהן מתוארות היום ו... והוא אומר שזה בגלל שהיין או שהוא כורר אותך מדי אם אתה צעיר אז אתה ידי קר או הפוך לא, זכ, לא הבנתי או שהוא, או שהוא, או שהוא מחמם אותך מדי ולכן אתה לפעמים זה גורם לתוצאות ההפוכות האלה כן, לפעמים זה נותן לך יותר אומץ לפעמים זה נותן לך ייאוש ובסופו של דבר הוא אומר שיש איזשהו משמע, איזשהו ממוצע איזשהו ממוצע הוא, הוא גם מביא איזשהו משורר שהוא הוא אומר שהוא היה משורר ביתה טוב כשהוא היה משוגע אבל <laughs> הוא אומר שהתשובה היא בעצם שצריך איזשהו איזון בזה שזה לא יהיה מדי חם ולא מדי קר אבל אותו, אותו מראה שחורה, אותו דבר הוא בעצם מה שגורם לדברים היוצאים מן הכלל היוצאי דופן האלה וזה בעצם כנראה הצדיקים או ה... או ה... או ה... יש לו גם תיאוריה מאוד מוזרה למה אנשים רוצים לעשות יחסי מין כי הם, הם מדוכאים ובסוף הם יוצאים עוד יותר מדוכאים, כן, זו גם תופעה מוכרת והוא נותן לזה הסבר מסוים, מתו, מתו הסבר, כי זה, כי זה מוציא את ההליכות, אז האוויר או יוצא, אז יותר קר, יותר חם, לא, לא עסק, התיאוריה הפיזית פה, אני חסר פה פרטים להבין מה הוא בעצם רוצה לעשות, ובכל מקרה הוא מאוד, הוא בעצם מייחס את כל התופעות השונות האלה, כן, גם מי שמתאבד וגם מי שכותב פילוסופיה ושירים, לאותו דבר. זה מאוד מעניין, כאילו זה, זה משהו, מהלך קלאסי של אריסטו, לקחת דברים סותרים ולהגיד שבעצם זה אותו דבר, רק שבמידה אחרת זה, זה, זה גורם לדברים שונים, לתוצאות שונות. כאילו תלוי באיזה מצב אתה מתחיל, כן, אם אתה מדי קר אז אני מחמם אותך, זה הפוך, כל, כל מיני רעיונות כאלה. ובקיצור יוצא שזו התשובה לחידה שהוא שאל, למה כל, כל אדם שעושה משהו בחיים הוא מדוכא, כי מדוכא זה בעצם רק הריבוי או ה... הדבר הזה של המלנכוליה, של המראה השחורה, מה שאנחנו קוראים מראה שחורה, ולכן זה, זה יוצר את כל התוצאות האלה, והרבה פעמים, אם זה קצת מדי, אז זה, אז זה יוצא דברים אה, שונים, כאילו, דברים לא נורמליים, מה שאנחנו קוראים לא נורמליים, כן? זה, זה, זה הערה שקשורה לעניין של לא נורמלי, שנורמלי זה, זה, זה מילה מאוד מוזרה, כי אפלטון גם לא היה נורמלי, אבל אה, זה נשמע לנו טוב. אה, אז זה, טוב, אז עד כאן, תאוריה אריסטוטלית שכדרך האריסטוטלים מנסה לכסות כל המקרים השונים באיזושהי תאוריה אחת חובקת הכל וזה סך הכל עניין של מידות החום והקור של, ה... של, ה... של הלכות הזאת וכולי בקיצור אבל אנחנו כן רואים את ההכרה המאוד מעניינת שבשביל להיות אה, גדול צריך להיות קצת אה, משוגע או מלנכולי ולפעמים זה באמת נוט... הוא, אומר, הוא אומר את זה במפורש ולפעמים זה גם עושה אותך מאוד טיפש כן גם המאות טיפשים וגם המאות חכמים הם מלנכוליים עכשיו אם שניהם צריכים אותו, אותו תרופה הוא לא נותן תרופה כן? התרופה זה כמו אממ, לא יודע אם צריך לשתות יין לעזוד לזה אבל כאילו זה, הוא לא ממש נותן תרופה לזה הוא רק מסביר את העניין אז זה, זה, זה תיאוריה מעניינת אז מה שחסר אצל אריסטו זה העניין האלוהי, כן, הוא לא מייחס את זה, לזה... הוא מאוד בדרך כלל נוטה בהסברים שלו להיות טבעי, להיות, uh, לא, לא להגיד שזה רוחות ושדים uh, שגורמים לדבר הזה, אבל הוא כן מסביר את, את, את המציאות הזאת, כן, מה שאפלטון כאילו, דיבר על, על איזה שיגעון, שברור שהוא גם מכיר ששיגעון, יש שיגעון רע ושיגעון טוב, אז גם לו לא יש תיאוריה של שיגעון טוב ושיגעון רע. Uh, עכשיו איך אני מגיע ל... לעוד נקודה אחרת 아, אז ככה עכשיו יש תיאוריה אסטרולוגית יש תיאוריה אסטרולוגית עכשיו אם אנחנו מנסים לח... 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 לקשר את כל הדברים האלה אז אנחנו מחפשים כל מיני אה, פרדיגמות כל מיני פרימורקס שאפשר ל... להגביל בהם כן להגיד שמה שאריסטון למשל מדבר על עודף מרה שחורה או חוסר מרה שחורה זה בעצם גם נובע מאיזשהו רוח, כן, אם אנחנו מבינים שגם הרוחות האלה הם לא כמו שנראה במיתוסים, אלה דברים אקראיים שחווי הולכים ליער הנכון, פוגשים אותם או משהו, אלא שבעצם מתארים כוחות, כוחות במציאות. אז כבר מתחילים להבין שיכול להיות שאותו כוח במציאות הוא בעצם אחראי גם על המראה השחורה, וגם על הדבר הזה, וזה יכול גם להסביר את הדואליות כאילו על הזאת של גוף ונפש, כן, גם לריסטו יש תיאוריה על דואליות ש לא בקטע הזה שאנחנו אמרנו, אבל יש לו בוודאי ב בספר הנפש, בספרים אחרים, הוא מדבר על זה שלמשל כעס, הוא אומר, כעס אה, זה יש לזה שני הגדרות. וזה היום מאוד אוהבים אלה שרוצים לשדך, כן, לא רוצים להכחיש את המדע וגם לא רוצים להכחיש את המציאות, אז אומרים שאריסטו אולי פתרון לזה. כי הוא אומר למשל כעס זה, זה גם איזושהי אה, חמימות של אדם סביב ללב, זה התיאור הפיזיולוגי שלו לכעס, לא אבל אתם יכולים להמיר את זה בנוירונים מה שאתם רוצים, אבל זה גם איזשהו משהו רציונלי, כן? כי כעס בעצם אני אומר שמשהו בעולם הוא לא בסדר, כן? זה אומר, כעס זה נובע ממידת הצדק, כן? מאוד מעניין, <laughs> כי יוצא שכעס בצורה רציונלית הוא דבר מאוד טוב, כן? לא כמו שאחרים מגדירים את הכעס בעיבוד השליטה, אבל זה לא נכון, כן? אני יכול מאוד לכעוס במובן הזה, להגיד הדבר הזה לא צודק, אתה עשית לי משהו לא צודק וכולי, אבל זה, זה רציונלי. ואז אריסטו אומר, אבל אז איך שני האדרים האלה עובדים ביחד? אז כאילו בשביל לה, ליישם את מידת הכעס בגוף, באדם צריך שתי התנאים, ולכן הוא אומר לפעמים אנשים שהתחילו בנקודת התחלה, כן, אם האדם סביב הלב שלך הוא כבר מחומם, אז כאילו הדבר קטן יותר יגרום לך לכעוס, למה? כי התנאי השני הוא כבר מוכן, אחרת אתה צריך כאילו לחכות עד שזה יתחמם וכולי. זה כאילו התיאור שלו, אני חושב שזה מתאים לניסיון שלנו, פחות או יותר, ההמשגה הזאת. אז זה אם אתה רוצה להיות אריסטוטליה, אם אתה פלטוניסט אז אתה רוצה לקשר את זה עוד יותר, לא רק לצורה של הנפש וכולי, אלא לשכל, אלא גם לדברים חיצוניים, גם למקורות של זה בצורה מופשטת. אז היו כאלה צדיקים, וזה, יש ספר שלם שנקרא סאטרן and melangoli, שכתב איזה יהודי, לא יודע אם הוא היה יהודי, בטח היה יהודי, לא? בכל מקרה איזה צדיק גרמני כזה, שיודע את כל הקלאסיקות וכולי. והוא עוקב אחרי המהלך הזה, וגם המאמר הזה הוא מקצר את זה, וגם מצאתי מקורות יהודיים שעוסקים בנקודה הזאת, אבל זה פחות או יותר הלך ככה, אני לא, עוד, עוד פעם הפרטים אני לא, לא היה לי כוח לעקוב מהמזל הזה והמזל הזה, אבל בקיצור, הם עשו עוד, עוד קישור לכל העניין הזה של ארבעת היסודות וארבעת המרות וכולי, והם קישרו את זה לכוכבים, כן? יש שבעה כוכבי לכת, אז לא, לא, לא הבנתי איך הם מקשרים, איכשהו הם קשרו את זה לארבע, כן? אם ב-12 זה יותר קל לעשות, כן? כי יש שלוש פעמים ארבע במזלות. אז שמה זה יותר קל, אבל אם אנחנו מייחסים את זה לכוכבי לכת, אז צריך להבין איך זה עובד. אני לא אסטרולוג, לא אסטרונום מספיק טוב להבין, אבל איכשהו הם ייחסו כל כוכב לאחד מה... מהמתוואים האלה, מאחד מהארבעה האלה. ויצא להם שיש כוכב מסוים שהוא הכוכב שבתאי, כן, סאטרן, הכוכב הכי עליון, והוא הכוכב הממונה על המלנכוליה. וזה כתוב בכל מיני מקורות אסטרולוגיים קדומים כאלה של סוף עולם העתיק, תחילת ימי הביניים וכו'. וסאטרן זה מעניין כי יש גם סיפור, סאטרן הוא אל רומאי, המקבילה היוונית שלו זה קרונוס. שהוא האבא של זהוס, והוא, לפי הסיפור, זהוס מרד בו והרג, לא הרג אותו, שלח אותו לגלות, אז בטח הוא בדיכאון. אז ממילא, אמרתי, יש גם לשון כזה באסיות, שהוא, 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 יש זקן ומעורר כזה, משהו כזה, על קרונוס. קרונוס הוא גם הזמן, כן, קרונוס? בכל מקרה, הזמן הגדול. קרונולוגיה, אנחנו, יש לנו את המילה קרונולוגיה, שהוא על שם האל קרונוס. בקיצור אז, אז, אז הכוכב הזה הוא ממונה על הדיכאון עכשיו נשאלת השאלה האם הוא כוכב טוב או כוכב רע כן אז אותו דואליות שאנחנו רואים לאורך כל הזמן אם שיגעון זה טוב או רע אם, אם דיכאון זה טוב או רע יש לנו גם לגבי המהלך הזה וזה מתקשר באופן מאוד יפה לנושא יהודי כי לפחות לפי חלוקה מאוד מפורסמת זה, וזה כתוב בזוהר במפורש ההקבלה הזאת או לפחות ברעייה ש... אם מחלקים את שבעת הכוכבים, כן, שצמחנחל, אם מחלקים אותם לימים, אז יוצא השבת, שגם שבת הוא מלשון שבתאי, יוצא הכוכב שבתאי לשבת, שזה מוזר, כי לפי האסטרולוגיה המקובלת, שבתאי היה ממונה על החורבן, כן, על הדברים הרעים. זה מובן, הוא מלנכולי, הוא שחור כזה, הוא, הוא אוהב חורבנות וכולי. והזוהר אומר, כן, השבת הוא לתקן את זה, הוא... להכניע את החורבן ולבגלל זה אנחנו עושים שבת וגל מי שלא שומע שבת הוא זוכייו מיתה כאילו, כי הכוכב של שבת זה מאוד יוצא משהו דיסוננס מאוד מוזר בין האסטרולוגיה הה, הטבעית כאילו הסדר הטבעי ששבת אמורה להיות היום הכי רע בשבוע לבין התורה שאומרת שהשבת הוא היום הכי טוב בשבוע אז זה, זה, זה סתירה שכתובה כתובה בזוהר והזוהר נותן לזה תשובה כזאת שאני מסוג התשובות שהם לא, לא יודע אני לא אוהב את סוג התשובות האלה אבל יש תשובה יותר טובה שנמצא בספר, אה, ספר, בפירוש הרעבד על ספר יצירה שלא כתוב אותו הרעבד אלא חכם בשם רבי יוסף אשכנזי ושם כתוב ככה בפרק, אה, הוא אוסטרולוגיה, כן, הוא חלק, חלק מספר יצירה הוא אוסטרולוגיה והוא מפרש את זה לפי האסטרולוגיה שהוא ידע ובפרק ד' משנה ה' הוא כותב ככה, שם כתוב שבע כפולות ושם כתוב אה, כן זה, זה, זה כתוב בספר יצירה שה... יש לי את זה פה שנייה um, um, כן um, כתוב שהוא ממונה, לפי הגרסה פוסק הוא ממונה דווקא יום ראשון אז זה לא מקביל לשבת ההגבלה הזאת זה לפי שיטה אחרת כנראה שעוד פעם אני לא עוקב אחרי החשבונות האלה בכל מקרה אז אומר הרב הרב יוסף אשכנזי הנקרא הרב בספר יצירה אומר ככה אף על פי ששבתאי הוא כוכב על חורבן בסוד השמיטות יש בכוח החוכמה אז הוא אותו כוכב ממונה על החורבן בזה הוא מרמז לשמיטות כן השיט, שיט שני אלפי הווי עלמה ואחד חריב, אז יש תיאוריה של שמידות שזה קורה כמה פעמים, בכל מקרה זה ה, ה, השנה השביעית, כן, או הכוכב השביעי, אז זה ממונה על החורבן, כלומר אלף השביעי שעליו כתוב בגמרא שהוא אלף של חורבן, הוא אומר אבל הוא גם ממונה על החוכמה, הוא אומר למה, איך, איך, איך הסתירה הזאת עובדת, אז פה נכנס עוד הברקה, מאוד יפה להסביר את הדואליות הזאת והוא לא, הוא לא היחיד עם ההברקה הזאת, אנחנו מוצאים אותו, ב... לא יודע בדורון, אני לא, לא יודע מי הקדים את מי, אבל בכל מקרה זה מצוי אצל פיצ'ינו באליכות ואחרים. הוא אומר וטעם, וטעם להיותו ממונה על החורבן, לפי שאינו חופץ בעניין ממונה הגוף, לפיכך מחריבן, הוא משגיח רק על הזכלים הפשוטים ועל השגת השם ועל השגת השביעיות. כן, הוא אומר בעצם, החורבן, זה כמו שחברות העולמות אומר, חורבן של הגוף הוא, הוא בניין של הנפש. אז כשאנחנו אומרים על החורבן אנחנו בעצם מדברים, מתארים לנו, כן, הארכיטפט שלו זה כזה אדם מעורר, כן, כזה אדם שנסוג מהחברה, הוא יושב בחדר שלו ומה הוא עושה שם, מה הוא לומד, כן? כמובן אם אתה סתם בדיקור אתה, אז אתה באמת חורבן, אבל אם אתה החכם, החוכמה היא מהסוג הזה, כן, זה לא חוכמה ש... שרוצה לתקן את העולם, זה חוכמה ש... ש... שהיא אמ�... נסוגה מהעולם ו... לא, לא מעוניינת בכלל בדברים של העולם, אלא ב, בדברים של עצמה, ולכן, זה אומר, ולכן יוצא מזה עוד דואליות, שזה, הוא ממונה גם על החוכמה וגם על השוטים, כן? <laughs> והוא אומר, וזה, זה לא קושר בכלל, אל תאמר, אם הוא ממונה על החוכמה, איך יצאו ממנו חסרי דעת, כן, הוא אומר, שדים, שגורמים לבני אדם להיות נקפים, כן, אפילפסיה, שזה גם היה מיוחס לאותו סוג מחלה, הוא מאותו כוכב, והתשובה היא פשוטה, כי נכון, כי החסר דעת, הוא באמת חסר דעת בעניין העולם הזה, אמנם נוסף ואין כוח נבואי, כמו שכתוב בוועצרה, מיום שאחריו בית המקדש ניתנה לנבואה לשוטים. כן, הוא אומר השוטים, זה ממש מחזיר אותנו לאפלטון. השוטים הם באמת חסרי, חסרי דעת בעניין העולם הזה, אבל יכול להיות שיש להם נבואה. אז בקיצור, הוא אומר, זה גם הכוכב של היהודים, ולכן היהודים סובלים בעולם הזה והם גם חכמים, וזה גם ממונה על הלבדים בארצות הכאושים, לך תדע. בקיצור הכוכב הזה ממונה על כל ה... לא יודע הם עבדים והם גם כושים שזה שחור שמראה מראה שחורה. אז היהודים והכושים יש להם אותו מזל לפי הכתוב פה. אבל זה מאותו סיבה כי הם סובלים בעולם הזה ו... כן. ובקיצור זה התיאוריה מה? לא, זה לפני שהיה אטלנטיק סלייב טרייט. זה מהמאה ה-13, ה-14, משהו כזה. הוא צריך לבדוק, קרובי, זה פירוש של רב, זה אוסף יצירה. זה מהראשונים, כאילו, זה מ... לא בדיוק באיזה זמן. כן, אני לא יודע מי, אני חושב שהוא מועד כושים פשוט בגלל ההגבלה לשחור. לא יודע אם אם היה כבר ההגבלה הזאת של העבדות לזה. זה מעניין. כן, אני לא יודע. כן, יכול להיות שכן היה. אני לא יודע. בקיצור, זה הנקודה, והוא מעוניין על מראה שחורה. בקיצור, אז פה אנחנו מקבלים את ההקשר המאוד מעניין של מראה שחורה, או מלנכוליה, להתבוננות, כן? כי התבוננות, לפחות בעיני העולם, נראית מראה שחורה. וזה לא רק נראה, כן, אומרים על אקדמאי כזה שרק יושב ב, בספרייה שלו, שהוא ב... הוא עושה את אותו דבר שאנשים במלנכוליה עושים, כן, ול... אבל זה לא רק זה, אלא הם באמת רואים את זה ככה, שזה באמת נובע מאותו מידע, בגלל שזה, כן, אם אנחנו תרים את זה בכוכבים האלה, זה באמת נובע מהאלים מה... הישנים, כן, <laughs> סתם, זה באמת נובע, <laughs> נובע מהמדרגה מה... מה הכי הכיליונה, שלא, שלא רוצה בכלל את העולם הזה, רוצה רק להתבונן על הדברים הנצחיים, ולכן הוא לא מעוניין בעולם הזה כן עכשיו דרך אגב זה, מאוד, זה כבר כתוב באריסטו באותו קטע הוא אומר uh, שלפעמים אנחנו רואים בני אדם שנעים מלנכולים בלי סיבה ובגלל זה זה, זה, זה זה מוכיח שיש לזה סיבה מעבר לסיבה הרציונלית כן הוא אומר הרבה פעמים ככה אריסטו אומר אנחנו מגישים גריף איך אומרים גריף? אבל ואנחנו לא אומרים על מה אנחנו אבלים ואם אנחנו מגישים שמחים, ואנחנו לא יודעים על מה אנחנו שמחים. כאילו, שמחה בלי סיבה, או עיצבון בלי סיבה. בגלל זה הוא מייחס את זה ללקוחות האלה בגוף, שהם מדי חמים, או מדי קרים וכולי. <אם> אבל זה, אם אנחנו כבר, כבר הגענו לפה, אז אנחנו יכולים להבין שמי שעצוב בלי סיבה, הוא כן יש לו סיבה. רק שזו סיבה לא בעולם הזה. כי באמת הוא, הוא רוצה להתבונן בשכליים, ולדעת את המלאכים ואת אלוהים. ואם הוא עסוק בזה אז, אז ודאי שהוא בדיכאון אז זה נהיה רציונלי כבר כן הדואליות הזאת היא לא רק דואליות בין כאילו שיגעון רציונלי שיגעון לא רציונלי אלא זה בעצם אני הייתי אומר זה בעצם דואליות בין מישהו שיש לו חיסרון מסוים והוא יכול למלות אותו ומי שלא ואני חשבתי שיכול להיות שזה באמת התכוונות על, על הנבואה שניתנה לשוטים כן כלומר וככה בוודאי החכמים האלה מבינים זה לא שהנבואה והשותים הם, הם סוגים שונים של דברים שונים, הם, הם איכשהו נובעים מאותו דבר, רק שאחרי שאין בית מקדש, אז הנביאים נשארו שותים, כן? השטות שלהם לא התמלאה, כי הם שותים בגלל שהם לא, לא מסתדרים בעולם הזה, ואז אין, אין מקדש כאילו ש, שיספר להם על עולם שלא העולם הזה, אז הם נשארו שותים, ויש להם קצת נבואה, אבל זה לא נבואה לא מתוקנת, כן? כי הם לא, לא מצאו מקום בעולם הזה. עכשיו רק נשאלה נשאל לי הקושייה, ובגלל זה כתבתי את הקושייה שלי אתמול, מה, מהמנגן המנגן, ורציתי באמת להסיק את המסקנה מהשאלה שלי, אבל יש לכם תשובות טובות, טוב, אבל בכל מקרה אני חושב שיש איזשהו חסר בתיאוריה ה... ב... אצל היהודים, חוץ מקטע כזה של הספר יצירה שהקראתי לכם, ואולי אפשר למצוא, אצל... מקובלים ראשונים חייבים למצוא איזשהו קטע כזה, יש לנו אסוציאציה מדי מובהקת של הטוב עם השמחה שהיא לא נכונה. יש את ה... כן? אנחנו כולם מכירים שיעקב אבינו לא היה נביא בגלל שהוא היה הצבע עצוב על יוסף וכולי וכולי, וכו וזה לא יכול להיות ויש קושייה מפורסמת איך, איך אפשר לירמיה לכתוב ספר איכה אם הנבואה היא שורה רק בתוך שמחה. והתשובה היא, טוב אפשר לשנות את הגדירה של שמחה כמו שיש כאלה שעשו שם אבל זה סתם לשחק במילים. אבל התשובה היא שזה לא נכון, שזה רק רק השמחה פה מדובר, הוא בעצם מקביל יותר לעצבות ממשל למה שאנחנו קוראים שמחה כי הכוונה היא למשהו לא, לא מעולם הזה, כן? הכוונה היא למשהו שחורג מעבר ל... אפשר להגיד לשכל הרציונלי ששולט תמיד וזה יכול לקרות בשמחה וזה בדיוק ככה יכול לקרות בעצבות ובמידה מסוימת העצבות קודמת לשמחה, כן? כי העצבות זה בעצם השאלה שדורשת את הנבואה או החיסרון הזה ואם אנחנו הולכים עוד יותר uh, רחוק אז אנחנו יכולים לראות ועל זה יש לי גמרא בחגיגה באמת לפחות לפי שיטה מסוימת ראייה לשיטה שלי um, אנחנו יכולים לראות שאם האל, כן? אם אריסטו היה צודק שהאל הוא שכל אז באמת היה צריך רק שמחה בשביל להשיג אותו כי שמחה היא מקבילה להשגה חיובית כלשהי ואם האל הוא שכל שחושב את עצמו וכולי אז אז זה באמת אור, מקביל לאור ולשמחה וכולי. אבל אנחנו בתור מקובלים יודעים שזה לא נכון, כי שכל זה רק הספירה הראשונה או משהו כזה. ומעל זה יש את האל שהוא לא שכל ולא שום דבר. והאל הזה יכול להיות מתואר רק בחודשך, כן? הוא לא יכול להיות מתואר בשם מתואר חיובי, זה בעצם האל של הרמב״ם ש ברגעים שהוא מבין שהשכל זה לא תיאור מספיק. ואז הוא באמת מתואר רק באופן שלילי, ולא באופן שלילי שהרמב״ם מתאר בפרק חמישים שם, אלא שלילי, שלילי גמור, כן? שלילי מוחלט, שגם שלילי אנחנו לא אומרים עליו, כן? כי אחרת אנחנו סתם סובבים במעגל כזה. והאל השלילי הזה, הוא לפחות מתואר יותר טוב בשיגעון מאשר בשכל, כלומר בלא שכל, כן? או מתואר יותר טוב בחושך מיותר באור, ויש לשונות כאלה בזוהר, אם ממש רוצים לדייק על חושך שקודמת לאור וכולי. אצל סופים למשל זה הרבה יותר מפותח דימויים של חושך דווקא על להשגה ולא עוד החושך הזה הוא, הוא מקביל כן לחושך הזה של המראה השחורה שהוא שחור וחשוך אבל הוא מקביל לדיכאון, למלנכוליה שהוא סוג של חושך, או סוג של חוסר ההשגה והחוסר ההשגה הזה יוצא שהוא הרבה יותר גבוה, כן? כלומר הוא, הוא, הוא נוגע באלוהים כפי שהוא לפני ספירת החוכמה, כן? פירת הכתר זה, זה עצוב, וזה זה קשור לגמרא הזאת בחגיגה שמדברת, לפשט הגמרא יוצאת ככה, כן? יש גרסאות שונות שלא אוהבים את זה, ופשט הגמרא שואלת את הסתירה בין עוז וחדווה במקומו לבין במסתרים תבכה נפשי, ושואל, ועונה שהמסתרים הם איזשהו סתר, כן? באמת השם מראה את עצמו בסור עוז וחדווה במקומו, כן? הרש"י אומר המלאכים, כאילו רואים אותו באותו שמח או משהו כזה, אבל יש לו מקום שנקרא מסתרים, ששם הוא הולך לבכות על החורבן. כן? ויש אצלם הכהלים נהיה גם יש שש, פרק שלם בפרדס על הגמרא הזאת איך, איך להסביר את זה בדיוק איזה ספירה כי יש לנו אותו סתירה עם הספירות היותר עניינות הן יותר שמחות יותר דין יותר עצובות לפחות לפי פשט הגמרא כמקביל לפסוק כן הפסוק לכאורה אומר את זה במסתרים במקומו לכאורה יש גרסאות שונות שמהפכות את זה שאומרים שבבתי גבוי זה אויז וחטא במקומה בכל מקרה לפי הפשט יוצא ככה ויוצא שהמקום היותר פנימי זה המקום של הבכי, כן, כאילו ה, ש, ש, שהוא נראה בבכי ולא, ולא בשמחה. ואני לא יודע למה אנחנו כל כך משוכנעים, כן, הגמרא אומרת שהוא, שהוא ניגן, אז זה שמחה של מצווה, אבל ודאי שיש ניגונים עצובים. וזה באמת חלק, חלק מכל התיאוריה הזאת של השבתאי שהוא ממונה על העצבות, הייתה תיאוריה מוזיקלית שקשור לכל ה... הס... אני לא, לא כל כך הבנתי איך בדיוק זה עובד. איך כל המהלך עובד אבל זה קשור לכל הראיון הפתגר... של פיתגרוס פתגר... וכולי, כן? שגם מתקשר לכל העניין הזה שמוזיקה בעצם מקבילה לספרת האלה, כן? לתנועות של הגלגלים וכולי, ואז לכל כוכב יש מוזיקה משלו והמוזיקה של הכוכב הכי עליון הוא מוזיקה עצובה, כן, חייב להיות. אנחנו למשל יש כזאת שאלה מוזרה בפוסקים אם מותר לשמוע בתשעבר מוזיקה עצובה או משהו אבל לפי הדברה יוצא שזה חובה. כלום ברור שזה חובה הרי יש הלכה כן? אנחנו שכחנו מזה אנחנו סתם איבדנו רוב התרבות הטובה היהודית כי הרי במסכת כתובות כתוב שבכל לוויה צריך שני חלילים כן? זה הספד מוזיקה אני לא יודע איזה מוזיקה מה? כן נשים שמשורדות מקוננות <מח> כן עם החלילות שיודעות כאילו לעשות להביא את ההשראה משבתאי כן <laughs> ו וזה חסר לנו ודאי שעיקר אני למשל ברור שהקינות אמורות להיות מנוגנים לא נאמרים כן <אם> יש גם <מח> מה כן <מח> <הליצי>. <מח> כן זה נשמע, באמת בקהילות האשכנז יש נוסחות שהן כמעט ניגונים על הקינות אנחנו זוכרים רק את הליציון אבל יש ניגונים לעוד הרבה קינות הם הולכים ל... מה? כן, אצלייקים או כל מיני אברלנדס כאלה יש הם גם בטח שכחו את הרוב והם זוכרים עוד אחד או שתיים כן כן מה על הנוסח. כן. טוב, אז בקיצור יוצא שתשב"ף זה יותר גבוה מסוכות ככה, יוצא מכל הדרשה הזאת, וזה כתוב במפורש באפלטון, מה לעשות. זהו. זה הדרשה שלי. מה? בסדר, זה, זה, זה כבר משחק מילים אבל זה לא באמת שמח. זה מאוד מופנם כזה, לא יודע אם זה שמח. אנחנו מזהים את השמחה עם המוחצנות, אבל יכול להיות אבל גם הגמרא הזאת לפי הגרסה שלי.

יכול להיות שזה קשור לעניות, אני לא יודע. אז זה פרוטסטנטיות כזאת? אה, אתה מדבר, כן. לא, בסדר, נו, הראש, למה הוא כותב את זה? כי הוא לא סומך על ה... כי לא? כן, כי לא... כן, כי הם, אז זה, זה אני מבין, אבל למה זה קשור לנגינה וכולי? אי אפשר לנגן לבד? למה? אני לא יודע אני לא יודע. לא, חייב להיות עוד משהו, למה? אין לי מושג. אני חושב שזה כי לא היה כסף לקנות חלילים, אני לא יודע. מתי הפסיקו לנגן בכלי שיר בבית כנסת בכלל? או שאף פעם לא התחילו? באמת? קשה לי להאמין. ככה אני חושב, זה קשור לחורבן, ואז נשאר לנו השיגעון, הפליאה הנבואה, כאילו. גם השיגעון לא נשאר לנו, זה הבעיה. כל המטרה של הברסלוויס וכאלה זה להחזיר את השיגעון, ואז נשים לב שצריך לא שיגעון, שצריך נבואה. סתם סתם להשתגע, זה לא תכלית. הצד האפל, או הצד ה... כן, הצד החיסרון של זה. שכחתי. אה, כי, כי זה הכוכבים שאחראים לארוחות, לשדים, שהשדים שלא, אח... יוצא שהשדים שלא אחראים על, ה... על עצמם הם יותר טובים. כן, נהפוך מה שהוא אמר. סתם. הוא עשה קטגוריה היררכיה של שידים, שהשידים שהם גוברים, הנשמה שלהם גוברת על הגוף, אז הם השידים הטובים. שזה לא בדיוק מה שאנחנו לומדים עכשיו. זה הרי אותו מוזות, כן? צריך לזכור, מה שאנחנו, כל, כל הדיימונים האלה זה אותו דבר שאנחנו דיברנו האפלטון הה, הה, בדיאלוג, בסימפוזיום, כן? הוא אומר שהאהבה היא מוזה, האהבה היא, היא דיימון, כן? האהבה היא שליח האל, וזה הוא מתאר פה בדיאלוג שאנחנו היום דיברנו עליו. בהרחבה יתירה, איך האהבה היא שהיא משוגעת, כן? אבל איך זה בגלל שהיא שלח או דיימונד של האל שתכליתה שתתבונן בצורות, כן? <laughs> <laughs> ועכשיו השאלה היא איזה, איזה שדים הם טובים ואיזה הם רעים ומאיפה הם מגיעים הטובים ומאיפה מגיעים הרעים וכולי. זה הקשר כאילו. אם אין קשר אז גם לא נורא, לא נורא. אבל זה כן קשור. כן, אבל אני חושב ש...